בבקשה. כל הכבוד שהיא גם מגיעה לשיעור שלנו, אתה יודע? היא? האם הזום מגיע לשיעור שלנו כל בוקר? היא כן. כן. בצורה נאמנה. טוב, אז אנחנו נמצאים בעמוד 49, סליחה, בטור הימני. ויקום בלילה הוא, ויקח שתי נשיו, ויעבור את מעבר יבוק, ויקחם ויבירם את הנחל. אמרנו שאחרי שיעקב שחרר את המנחה, את הדורון, לעשיו, אחרי שהוא התכונן למלחמה, ואחרי שהוא התפלל, ממשיך בדרכו דרומה, כנראה לארץ ישראל, והוא בדרך צריך לעבור את נחל יבוק. כן? היית פעם את נחל יבוק? איפה ראית את נחל יבוק? זה תמונות של נחל יבוק. איפה זה? בירדן. לא. זה נחל יבוק, אתה רואה? איפה זה? בירדן? לא. איפה? נחל יבוק זה נחל שנשפך לירדן. מירדן. באיזה מקום הוא נשפח? איזה מקום? קרוב למה? כאן. מה זה כאן? בערך קרוב למה? באיזה יישוב? לפחות רואים אותך עכשיו. בערך קרוב לאיזה יישוב? בשכות נחל יבוק. בוא נראה, שנייה פה. נחל יבוק כאן, הוא מסמן איזה כאן. כן. קרוב לאיזה יישוב זה. בוא נראה, שנייה. כאן. איזה יישוב אתה רוצה לדעת גם? בערך. תראה, נראה לך. נחל יבוק, נחל איתן בירדן, אחד מיובלים החשובים של הירדן, תכן ששמו של נחל. רגע, זו רגע. זה מעבר לקו הירוק. לא, מעבר ל... מעבר לירדן. זה לירדנים. כן, זה לירדנים, כן. קרוב לחמת... סמוך... אה? קרוב ל... יוצא מסמוך לרדן. נחל 100 קילומטר. אה? חתיכת נחל. בסדר, אבל כשהוא נשפח, הוא נשפח לירדן ליד הכנרת, ליד מה? לא. לא, בדרום. יותר נמוך כאילו. אה? בדרום כאילו. מה, קליימי פה? קליימי? אתה רואה קליימי? לא, איפה קליימי? קליימי, תבוא לפה. אה? קליימי, תבוא. מפה, איפה אני? פה, תבוא פה. אתה לא אומר יס על העולם. יס על העולם. מי אמר שהירדן לא נשפח בכנרת? לא, תבוא פה. אבל תבוא אחרי 18. הנה, קיבלת את נחל. אני אשתדל. לא, אל תבוא בזמן. בערך באיזה מקום יישוב? בין הכינרת לים המלח. אה, באמצע בערך? כן. זה כאילו... כל הכבוד. קרוב לאחד היישובים שם ש... מה היה המהלך? המהלך למצוא את נחל יבוק. הנה, יפה. נחל יבוק. עכשיו ראינו את זה יפה, ממש. איפה הוא נשפח? הוא מתחיל מפה. נחל ימוק, הנה. נחל ימוק, אפשר לראות איפה הוא נשפח? הוא נכנס, אחר כך לנחל ימוק, הנה עוד פעם. הנה נחל ימוק, רואה? נכנס. נכנס פה, בין הכנרת לים המלח, די באמצע כאן. תכף אנחנו נשמע מה זה. אוקיי, אז עשינו קצת סיור בירדן והגענו לנחל יבוק. עכשיו הוא יגיד, אנחנו נחזור לזה רגע. אוקיי. פירוש יבוק הוא ייחוד ברכה וקדושה. שומע קליי, מבוקר טוב. בוקר מבורך. הוא אומר יבוק ויעבור את מעבר יבוק, ויקחם ועברים את הנחל. זאת אומרת, יעקב יורד דרומה, הוא רוצה להיכנס לארץ ישראל, לרדת לבאר שבע בסופו של דבר. אז הוא כנראה הולך במזרח לירדן, הוא צריך לעבור את נחל יבוק בדרך לדרומה. ואומר, אדמור הזקן, פירוש יבוק, ראשי תיבות, ייחוד, ברכה וקדושה. בעניין,
והנה כתיב בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם. ופירוש הנהר הוא בחינת בינה. כמו שכתוב, הנהר יוצא מעדן, משקה את הגן. כן, זה כתוב בפרשת בראשית. זה כבר למדנו הרבה פעמים שהנהר, עדן זה חוכמה. חוכמה של ספירה של עולם האצילות. נהר יוצא מעדן זה הבינה. בינה נקראת רחובות הנהר. והיא יוצאת מעדן הבינה, להשקות את הגן שזה צפירת המלכות. שהבינה יוצאת מהחוכמה, וממשיכה שפע, ויורד למלכות, לגן. ושורש האבות, שורש הנשמות של האבות, הוא מעבר הנהר. כן, מה שכתוב, בעבר הנהר ישבו אבותיכם, מרמז על הנשמות של האבות שהן יותר גבוהות מהנהר, מהבינה. היינו מבחינת הכתר, שהוא למעלה מהנהר הנעל. וכשמשם נמשכו האבות ונשפלו למטה בעבר השני של הנהר, בזרען פין דאצילות. כמו נחל שמתחיל, הראש שלו מתחיל באיזושהי נקודה מסוימת, והוא יורד, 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 אז ככה האבות, השורש שלהם מתחיל מהכתר, יורד לעולם האצילות ומתגלה בזעיר אנפין דאצילות, שאברהם הוא חסד האצילות, ויצחק גבורה דאצילות, ויעקב תפארת דאצילות. ויעקב שרצה להמשיך לו המקיף דתו, מה זה המקיף דתו? אמרנו, הוא רוצה להתעסק עם השורש של עשיו. הנעל, שלפני האצילות, הוא צריך מתחילה לעבור את הנער הנעל. זאת אומרת, הוא צריך לעבור את הנער, פירוש לא רק נער פיזי, הוא גם צריך לעבור לאור נער רוחני, לעלות למעלה מהנהר, מהבינה, להגיע ל... וזהו, ויעבור את מעבר יבוק. ולהגיע לכתר. מה זה לכתר? הוא רוצה להגיע למקיף פתו, שזה חלק מהכתר. אוקיי? ולכן הוא עובר את מעבר יבוק, בחינת ייחוד ברכה וקדושה, הוא הכל בחינת נער הנעל, שעל ידו נמשכו כל ההשפעות, וייחוד אורות עליונים, כמו שכתוב, ונער יצא מעדן, להשקות את הגן. כשעבר את הנער, והגיע לבחינה של למעלה מהנער הנעל, אז הוא כבר לא רחוק הוא מן המקיף דתו הנעל, שלפני הצילות, וזהו ויעבר את כל אשר לו, כלומר, כל מה שתיקן, העלה הכל לשם. כן, כל העניין שאדם, בסוד, בעבודת הבירורים, העניין זה לברר את הטוב מהרע, ולעלות את הטוב חזרה לשורשו, אוקיי? אז יעקב תיקן את עולם האצילות, אנחנו יודעים, ומעלה למעלה את כל אשר לו לשם, לאיפה? לכתר. אך הוא בעצמו נשאר למטה עדיין, כמו שהבעל שם טוב, אני לא יודע אם אותו דבר, אבל הבעל שם היה עושה עליית נשמה. והגיע עד היכל משיח. אבל הגוף שלו נשאר למטה. שהנשמה עלתה למעלה. אז גם פה כביכול, יעקב נשאר למטה, אבל... אז זהו. גם כשאדם ישן, יש בו נפש. וחלק עליון זה... יותר מזה. גם רבי היה עושה את זה, כתוב שהיה לזה מישהו שעזר, היה עוזר הבית. כן. אני יום אחד אשתו של רבי תפנה אליו, אמרה לו, תשמע, אני תקועה פה בדוח המעלית, יש בעיה, בוא תעזור. כן. אבל הבית סגור, איך אני אכנס? דרך החלון של הרבי. אז הוא כבר טיפס, נכנס, הוא אומר, אני מפחד אבל, אל תפחד. ואז הוא רואה את הרבי ככה, כאילו שה... הרבי למעלה. כן, הרבי לא ראה, כאילו לא, מסתם, לא רואה אותו. הוא יכול לתת. כן. יש אפשרות לעשות את זה. אבל זה צריך לדעת את זה. איך לעשות את זה, זה לא חשוב. שהיהו יכניס אותך לזה שלו, יחסו את זה. אני עשיתי את זה, זה לא. אתה רואה לעשות את זה? כן, הוא אומר שהוא עשה את זה. לא בעצמו, אני עשיתי את זה. קלמי, אתה מפסיד פה, חבל לך לזמן, קלמי. למה, רק מרוויח, מה? לא יודע.
אך הוא בעצמו נשאר למטה עדיין, כמו שכתוב, ויוותר יעקב לבדו, כי רצה לברר את עשיו, שהוא עדיין בשבירה, כמו שהודיעו המלאכים, והוא עניין, ויה וקיש עמו, כנודע. נדבר על זה בהמשך, על יה וקיש עמו. אז יעקב עולה למעלה, צד הנשמה שלו, הגוף נשאר למטה, והוא מנסה להגיע, מצד הנשמה שלו, להגיע למעלה, לשורש של עשיו. הוא הגיע קרוב. ולהבין כללות עניין, כוונת יעקב בהמשכת עמק יבדתו לעולם התיקון, גם יובן, זה בעבודת השם, סוף כל סוף צריך להוריד את זה תחס למטה, לעבודת השם. הנה ידוע די יעקב, הוא בחינת תפארת, ספירת התפארת, שמחבר בית הופכים, שהם חסד וגבורה. כי על ידי התכללות בית הופכים, יחד, הוא עיקר התפארת, בסוגריים, כמו בגוונים, כשמורכבים בית וג' גוונים יחד, הוא עיקר היופי. כן, עיקר היופי זה לא צבע אחד, עיקר היופי זה אתה יודע לשלב צבעים. זה התפארת. זה מלשון יופי גם. והמשכת, מה? כמו במוזיקה. מוזיקה, כמו בצבעים. נכון. פילהרמונית שלמה. והמשכת והתגלות אור אין סוף בקו האמצעי. כן? תפארת נקרא קו האמצעי. והמשכה והתגלות של אור אין סוף זה בקו האמצעי, שזה בתפארת. וכך רצה גם כן לחבר, לייחד גם כן עמק יבדתו עם האור פנימי דתיקון, שזה מה שהוא עשה, שהם גם כן בית הפכים, שיתחבו יחד ואז יגילו אור אין סוף. למה זה הופכים? כי תיקון, כי אור פנימי ואור מקיף, זה שני דברים שונים לגמרי. אור פנימי זה משהו שנכנס בכלי, והוא מדוד, ומקיף זה משהו שלא נכנס בכלי, והוא בלי גבול. אז יעקב, כיוון שהתכונה שלו, אוף זה תפארת, התפארת רוצה תמיד לחבר דברים הופכים, אז הוא גם מחפש בעצם מצד הנשמה שלו, לחבר שני דברים הופכים, את התיקון עם ה, את הפנים עם המקיף. זה פטנט גדול מאוד. זה פטנט. אתה יודע לעשות את זה? אני אחשוך ללמוד. עכשיו הוא ילמד. כן, צריך לחשוך איך לעשות את זה. וביור הדברים, הנה יש בית בחינות בעבודת השם. הראשונה, אחד, אהבה בריש פש בתגבורת מאוד לצאת מן הגוף ולהיפרד מן הפתילה חול. מבחינת אהבה רבה, שאין כלי הלב מכיל אותה, כי לא יכיל הלב התפעלות העצומה. הלב יכול להכיל סף מסוים של התרגשות. ברגע שאתה עובר את הסף, אז אבדן יכול... או... הוא יכול להתעלף גם. אבל הוא לא נשאר בכלים. לכן לא יוכל לעמוד בכלי גוף וחפץ לצאת מנרתיקה חומר הגוף. זה אהבה כזאת שהיא בוערת, חזק, והיא רוצה לצאת ברשפש, היא רוצה לברוח מהגוף. כן, כן, בהחלט, כך כותב אורח חיים הקדוש. בוקר טוב. אצלו יהיה רצון לקבל... זה טוב שאתה מאיר אותנו בארבע וחצי. זה רק פינחס. כן, אבל אתה המשך להעיר מאה אנשים. לא אותי, הייתי ער, אבל יש אנשים... דורמה. בלי גבול וגבול. יש אנשים שיש להם טלפון על יד המיטה. הוא צריך... מה הוא עושה? כרגע הוא לא אמר לו מה הוא עושה. הוא אמר שזה התפקיד שלו. הוא עבר לבאר את הדברים, כדי לבאר הוא הסביר עכשיו עוד עניין, ואחרי זה אולי יגיע לשם. איך תפארת יכלה לעזור לעשות חיבור כזה? בגלל שתפארת... עניין של תפארת זה חיבור, זה קו האמצע. קו האמצע הוא מחבר הכל, מחבר חסד וגבורה, שגם מצד העניין חסד זה התפשטות, גבורה זה צמצום. זה שני דברים שנפרדים, והוא מחבר אותם. הוא מוצא את הקו השווה, המשותף לכל העניינים, כל
הכל משותף לכל, זה אחדות השם בסוף, לא? אבל... לעשות הרצון של הקדוש ברוך הוא, גם חסד ועבורה מתיישרים בסוף, מה הקו המשותף שלהם? שהם צריכים לעשות הרצון של הקדוש ברוך הוא, לא? זה הקו המשותף לכל. אם אתה מגלה את הנקודה המשותפת, אתה יכול לחבר? פעולה שהוא עובר יבוק, מה קרה? הוא אומר, יבוק זה לא נקודה רק שהוא עובר, הוא רוצה להגיע למעלה, מעבר לנהר. מעבר יבוק, זה כביכול שהוא עולה מעל הנהר, מעבר יבוק, זה המעבר שהוא עובר את הנהר בכיוון הכתר, מצד הנשמה שלו, כדי להמשיך. זה לא מקום גשמי כמו שזה מקום רוחני. לא, לא, כן, כן, כן. הוא מקום גשמי, הוא הגיע בעבר הזה, הוא הגיע במקום מסוים, בעולמות, נכון? לכאורה זה למעלה מעולמות. כי יש את עולם האצילות, זה מעבר לעולם האצילות, זה כבר כתר. בסדר, אפשר להגיד שזה עולם הטוב. בואו ננסה ל... קודם כל, זאת אומרת, בשביל לעשות את זה צריך לעלות. מקום. אז אני לא יודע, אנחנו בואו נראה ביור הדברים. יכול לעזור לי לעשות לה שאני אעלה? יכול לעזור לי בזה? זה מסוכן. מסוכן? אני לא יודע, זה... יש אפשרות אחר כך לחזור אחר. אנחנו רוצים אותך פה איתנו חיים. אל תעשה דברים כאלה. קצת לעלות למעלה, למה לא? הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו פה למטה. אני עשיתי עם ילדים. ילדים? שני. באמת? העלית אותם למעלה? מה אתה אומר? ומה קרה? לא, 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 בשביל. שלא מקליטים דברים. וביאור הדברים, אנחנו יכולים לחזור חזרה למאמר של אדמו"ר הזקן? יש פה דברים... ישעיהו חביבי, לקח אותנו... מסע בין כוכבים, אנטרפרייז. איפה קלמי? נעלם. קלמי נעלם, הוא שומע שאתה מדבר דברים כאלה, הוא נעלם. הוא מפחד. קלמי, אל תפחד, אנחנו פה מחזיקים ראש. אז ושלום. אני מפחד מאף אחד, רק מה שמתברך. אוקיי. וביאו רק דברים, בכל מקום יש בית בחינות בעבודת השם. אחד זה אהבה רבה, אהבה שאין לה, אין לה, היא חזקה כל כך, שהיא רוצה לצאת, לברוח מהחומר של הגוף. היא רוצה לברוח מהגוף, היא רוצה להתאחד עם הכדור. והשנייה, אהבה השנייה, היא, זה בחינת התפעלות המתיישב בכלי הלב. עיקר עניינה הוא בחינת המשכת אלוקות מלמעלה למטה, דווקא בכלים, מכלים שונים בתורה ומצוות. כן? אז יש אהבה, ויש אהבה. אהבה השנייה, נכון, הוא מתפעל, אבל הוא מתיישב בכלי, כי הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא יתגלה כאן למטה. והקדוש ברוך הוא מתגלה כאן למטה, בתורה ומצוות. וזהו עניין רצו ושוב. האהבה הראשונה היא יותר מבחינת רצו. אז שרוצה להתדבק בכולות למעלה, כן, בלי גבול. מצד שני, יש שוב, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיעלו למעלה ככה, לא רוצה שירדו למטה, יעשו את הרצון שלו, את הרצון שלו, תורה ומצוות. והנה, בחינת עולם... מה? רצו זה מה אתה רוצה, שוב זה מה הקדוש ברוך הוא רוצה. מצד הנשמה, היא רוצה לעלות למעלה. שוב זה לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך. נכון, נכון, לא. אבל רצו זה קדושה. נכון, רצו, בסופו של דבר, כאילו אתה אומר לנשמה, מה את רוצה? מצד הקדושה. היא רוצה לעלות למעלה, יש לה תשוקה טבעית לעלות למעלה כל הזמן. זה הרצו שלה. והשוב, בסופו של דבר, זה הקדוש ברוך אומר לה, אני אוהב אותך, אבל אני רוצה אותך שתעשי לי את העבודה פה למטה. אל תגידי, אני עוד אקרא לך. מה? בגלל שלא רוצים לעורר רצון, נכון? נכון. והנה עניין רצו ושוב. הנה בחינת עולם התוהו הנעל, הוא בבחינת רצו. לכן הסתלקו האורות מן הכלים.
כמו אהבה רבה, להיפרד מן הפתילה, והכלים חולה. אז מה קרה בעולם התור? שהאהבה רבה הייתה גדולה מדי, ואז נסתלק האור מן הכלי, ואז נשברו גם הכלים, כן? ומה שאמרת, זה דומה לנדב ואביהו, שהיה להם רצון מאוד גדול, תשוקה מאוד גדולה, וקדושים אשר בארץ הם היו. אבל בסוף, בסוף, מה שקרה זה שהם עלו למעלה. למה קוראים לזה שבירה? למה לא נגיד שיקול, כי תוצאה מההסתלקות של האורות. נשברו הכלים, כך כתוב, כלים של עולם האצילות. מה הכוונה ברוחניות, שבירה? הכלי התפרק, זה התחלקות של הכלים לגורמים יותר קטנים, לא יודע. שבירה זה גם, לא יודע, בדרך של נפילה. נפילה, זה נפילה, התרסקות. כתוב שהניצוצות נפלו, בעצם נפלו לתוך עולם גשמי, והם לא ניכרים בתוך הגשמות. כלומר, כשדבר נשבר, אז הרבה פעמים הוא נשבר, הוא לא ניכר מאיך שהוא היה לפני זה. אז גם הניצוצות האלה, שהם תוצאה של השבירה, הם נבלעו בתוך עולם הגשמי, והם לא ניכרים בדרך כלל בתוך הגשמיות. אתה צריך לברר את הטוב מהרע, אבל אתה לא רואה את הניצוץ בתוכם. הטבע מכסה עליהם. בכל מקרה, עולם התוהו זה המון המון רצו ובלי שוב. כן? זה רצו, ולכן הסתלקו האורות מן הכלים, כמו העבר הבא להיפרד מן הפתילה והכלים. אבל התיקון הוא בחינת שוב, והוא בחינת תורה ומצוות, ועל כוחך אתה חי. זאת אומרת, נכון שאתה רוצה לעוף למעלה, כאילו להיפרד מן הפתילה, אבל סוף כל סוף הקדוש ברוך רוצה אותך חי כאן למטה, לקיים תורה ומצוות, ולהיות בתוך הגוף, להמשיך אור אין סוף בכלים מכלים שונים. כלים שונים זה מצוות שונות. וזו היה הפרש גם כן באותם דלת שנכנסו לפרדס. כאלה שנכנסים לפרדס. בן הזי למשל נכנס לפרדס, הציץ ומת. ובן זומה הציץ ונפגע. רק רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. כן, מעניין שהוא לא מביא את אחר לגמרי. כן, זה אבל הם מביאו את בו. כי בן הזי, הם רואים רק שלושה. כתוב שרבי עקיבא הסביר להם כל מיני דברים, אבל הם לא יוכלו במציאות שמה ליישם את זה. אז הוא מסביר. כי בן הזי היה בחינת רצו דאהבה רבה עניי, ענל, ובחינת כלות הנפש, ולא רצה להיות משפל לבחינת שוב. לכן לא רצה להישא אישה, ואמר, אפשר לעולם שיתקיים על ידי אחרים. אחר הציץ ומת. כולם יגידו אפשר על ידי אחרים, אז מה יהיה? והמבין יבין. ולכן הציץ ומת, שנסתלק לגמרי מן הכלי כנל, כמו עזה, כמות אהבה חולה. עזה היא מלשון אהבה עזה. האהבה שלו הייתה כל כך גדולה, שהוא לא רצה שוב. הוא לא רצה התענוג, המתיקות. נועם צחצחות השם, יש כזה ביטוי כזה, שזה כזה, כזה, כזה טוב, שהנשמה עזבה את הגוף. זה הציץ ומת. אכן אין זה דרך התורה. שהיא בחינת תיקון, כי לשבת יצרה. הקדוש ברוך הוא יצר אותה כדי שאנחנו נתיישב בה. ובאו כוחה אתה חי, ולכן רבי עקיבא, שהיה מבחינת תיקון, נכנס בשלום ויצא בשלום. למה הוא יצא בשלום? כי הוא ידע להיכנס נכון, נכנס נכון. נכנס בשלום ויצא בשלום. מה זה בשלום? תכף יסביר, אני חושב. שהיה המן והמד שלו, מן זה מים נוקבין, זה העלאה, מד זה מים דחורין, זה ההמשכה, העלאה והמשכה שלו, דיינו בחינת הרצו ושו במידה ומזיגה נכונה. זה העניין פה. הוא לא נכנס לפרדס מצד רק הסקרנות שלו. נכנס על מנת לשוב. נכנס על מנת שזה יעזור לו בעבודת השם.
אם זה ככה, אז תיכנס. ואם זה לא, בשביל עבודת השם, זה בשביל הסקרנות שלך והרצון שלך להידבק למעלה, אז תיזהר, כי זה יכול להזיק לך. דהיינו, בחינת הרצו והשוב במידה מזיגה נכונה, שלפי ערך הרצו, כן היה השוב אחר כך. והוא נכנס בשלום כולה. בשלום הוא בחינת קו האמצעי, המחבר, המייחד ומחבר את הבית קווין, ימין ושמאל, שהם בחינת רצו ושוב. לכן, זאת אומרת, מה זה שלום? שלום מחבר בית הפכים, זה העניין של שלום. שהוא עושה שלום, בין מיכאל לגבריאל, בין מיכאל זה מלמעלה למטה חסד, וגבריאל זה מלמטה למעלה גבורה. זה רצו ושוב, לכן הייתה העלאת מן שלו, והיה שהוא עניין שנכנס לפרדס במידה ומזיגה נכונה, בחינת רצו ושוב, ונכנס בשלום, בחינת מים נוקבים, שזה העלאה שלו, ויצא בשלום, בחינת המשכת מים דחורים, שזה המשכה שלו, בחינת שוב. ושאין כן בן הזי, ששורשו היה מבחינת תור, ששם הוא בחינת שני קווים כנל, בעניין ויחד צחו לשני מחנות, כמו שלמדנו שיעקב עשה את זה כדי לנסות להמשיך מהמקיף של עשיו, כן, הוא עשה שתי מחנות, וכך לא היה התחברות הרצו ושו במזיגה נכונה, והציץ ומת חולה. זה התגברות הרצו חולה. ולכן היה רבי עקיבא, שהוא נכנס נכון, וגם יצא נכון ככה, הוא היה, היה מקור כל התורה שבעל פה. כסתם משנה, רבי מאיר. רבי מאיר זה תלמיד של רבי עקיבא, כן? וסתם ספרה, רבי יהודה. וחולו, שניהם, גם רבי מאיר וגם רבי יהודה, חולו על יבא דה רבי עקיבא. כולם למדו לפי השיטה של רבי עקיבא. רב, שאלה. והוא, כן, כן, כן. מי זיגה נכונה? כאן זה דבר, זה עיקרון מאוד מאוד חשוב, איך עושים מזיגה נכונה. כביכול, אתה רב יודע מה זה מזיגה נכונה, אבל אני לא יודע, אם היושב כאן לפניכם, במחילה, לא מבין מה זה מזיגה נכונה, יפה להגיד מזיגה נכונה. כי זה הטריק של הנכנס בשלום. נכון. מזיגה נכונה זה למזוג. מה זה למזוג? למזוג זה לשלב. נכון. כן? זה לשלב. אתה יודע שהמילה מזיגה מגיעה מלמזוג יין. לא, יש כאלה אומרים גם למזוג אוכל. אני לא יודעת מי זה, כאילו מישהו אמר לשמוע גם מזוג אוכל. מה זה למזוג יין? ויין, כשהוא בטבע, הוא מגיע חריף מאוד, חזק מאוד. יין עם מים. וצריך למזוג אותו, למהול אותו עם מים, ואז המזיגה יוצא משהו טוב. אז גם פה יש מצד אחד רצו, מצד שני יש שוב. וצריך שיהיה מזיגה נכונה. זאת אומרת שהרצו יהיה מתוך כוונה לשוב, והשוב יהיה בטעם של רצו. מבין? זה קדושה. שמשלבים. אני לא יודע לעשות אחוזים. אני יודע שאנחנו לומדים עכשיו חסידות, כמו שמשה אמר, אנחנו רוצים לעורר בנו את הרצו, אז אנחנו רוצים לעורר את הרצו, כי אנחנו רוצים לעבוד את השם עם חיות והתלהבות. זה העניין של הרצו. ואחר כך, כשאנחנו גשים לעבודה, שזה השוב, אז אנחנו עושים את זה עם התלהבות באמת. זאת אומרת, צריך שהכל יהיה את הנקודה האמצעית. הנקודה האמצעית זה לעשות את הרצון של הקדוש ברוך הוא. הרצון של הקדוש ברוך הוא, שתהיה כאן בעולם הזה, תלמד תורה וקיים זאת, תוך חיות והתלהבות. אז אתה חייב את שניהם, את הרצו ואת השוב בשביל לעשות את זה. אז שאתה מנסה להגיע לרצו, זה מתוך כוונה להגיע לשוב. כשאתה עושה את השוב, זה מגיע עם היכוחות של הרצו, התלהבות של הרצו. זה נקרא מזיגה נכונה. כמויות אני לא יודע להגיד לך, כל אחד, אתה יודע, יש אחד שהוא יותר מגושם, צריך יותר רצו. והוא לפי שהתורה גם כן, הוא מבחינת התיקון. ויש בה בתורה התקללות בית הופכים דרצו ושוב. כמו שכתוב, מימינו יש דעת למו. לכן,
ולכן היה גילוי התורה על ידי רבי עקיבא, שהיה בו בחינה זו קנה. את השילוב הזה בין רצו ושוב הנכון. יש לנו מימינו, שזה חסד, אש, זה גבורה, ודת, זה ה... רבי שמעון לא עלה לא, למעלה גם יש. רבי שמעון... לא כתוב, אבל בטח הוא גם עלה. פשוט שהוא עלה. ואתה, יובן עניין כוונת יעקב לייחד ולחבר עמק כבדתו עם האור פנימי, לתיקון. מה זה האור? אורות כלים, אורות וכלים אולי. איפה יש אור פנימי? לתיקון. איפה יש אור פנימי? בעולם התיקון. ואתה יובן עניין כוונת יעקב לייחד ולחבר עמק לבדתו עם אורות וכלים לתיקון. היינו שיהיה תמיד רצו ושוב במזיגה אחת. שלפי ערך הרצו, כן השוב. היינו שיהיה אהבה רבה ברשפה אש להיפרד מן הפתילה אולי, ואף על פי כן יהיה אחר כך בחינת שוב לאחד. ובעל כוחה אתה חי להמשיך אורן סוף למטה דווקא בתורה ומצוות. והרי זה איחוד והתחברות עמק יפדתו עם כלים דתיקו. זאת אומרת, זה השילוב הנכון, שמה? שמצד אחד האדם רוצה להיות, להגיע לאהבה גדולה, שאהבה כזאת שרוצה להיפרד, אבל הוא מיד חוזר לאחד, בעל כוחה אתה חי חזרה לגוף, להמשיך אורן סוף כאן למטה בתורה מצוות. כי זה התכלית שלך. וזה התחברות בעצם של מה עקיף, זה תוהו, שזה האש הגדולה, עם כלים דתיקון, שזה תורה ומצוות כאן למטה. וזה שכתוב ביעקב, ויהווה לו יין. ופירוש בזוהר, דהרה ממאיה לגוחמרה, הטיל מים לתוך היין. כמו שדיברנו אתמול, מקודם, למזוג, להטיל מים בתוך היין, ולמזוג אותו. למהול אותו, שיהיה אפשר לשתות אותו. מי, איפה כתוב ביעקב ויהווה לו יין? יצחק, יצחק, לא? הוא הביא את המתמים. הוא הביא את המתמים, הביא גם יין, לא? כתוב? באמת? ליצחק. הרי יש מקום אחר? ולכן, ויהווה לו יין, חולה, הוא בתרי טעמי. שר בלי יין זה לא... שתי טעמים, צודק. כשהוא התקלות הרצוב השוב, מים ויין. ולכן, איתה דיעקב ושלימו דאבהן. יעקב ושלימו תאבות. לא יעברם שעצה אינו ישמעאל, ושהיה אברהם מידת החסד הפשוט בלא מזיגה. לכן התפשט יותר מדי, עד שאמר לו ישמעאל חולה. יצחק היה בבחינת גבורה יותר מדי, כן? אבל יעקב ושלימו דאבהן, התקללות ההפכים של רצו ושוב כנה. שככה צריך להיות, ככה צריך. שצריך לשלב בין רצו ושוב, מצד אחד להיות בתשוקה למעלה, אבל להיכנס בשלום. זאת אומרת, העלייה למעלה היא מתוך כוונה לעשות הרצון של הקדוש ברוך. והפוך, ולהיות כאן, ואי אפשר זה בלי זה. זאת אומרת, אדם שהוא יותר מדי רצו, הוא מעופף. האדם שיותר מדי שוב, הוא טכני. הוא אדם טכני, הוא מת. כאילו, התורה המצוות שלו זה רובוט. הוא צריך שניהם. גם רצו וגם שוב. אז הרצו זה באמת כמו שאנחנו לומדים בחסידות ואחר כך מתפללים. והשוב זה אחר כך לעשות מה שאתה רוצה. להגיד לעודד. כן. שם יש הרבה תימנים שיעשה אותם חבד נגיד. מה קשור? זה היה בשוב. אין להם, שמה הוא שם, שם הוא שם. אין דבר, סתם. כל טוב, אברהם. יום טוב. פרות טובות. כן, הרב, אם אפשר, הכנסתי את ה-URL, הלינק, בתוך ה-chat. אז אני מבקש מכל החברים להיכנס ללינק הזה ולעשות לייק. ככל שיש לנו יותר לייק, לפרסום של השיעור הזה, זה בכל העולם. התחלנו את זה אתמול, ועכשיו אנחנו נכניס לאותו מקום את כל השיעורים שלנו, רק אבל חשוב מאוד שמי שנכנס לשם, ודאי החברים, שיעשו לייק.
זה האצבע למעלה, כמו שאומרים, ולא חס וחלילה לעשות ככה על השיעור שלנו. שכוח, אברהם. למה? שכוח לכולם. בשורות טובות, תודה רבה לך על הדאגה. שעת שלום. שעת שלום מהרב שבתאי פה. תודה רבה.